איתנו נמצא חאלד אנבטאווי, רכז בעמותת פרויקטים בלדנה. ערב טוב לך. ראינו את הכתבה על כל הצעירים שכן רוצים להתגייס לשירות לאומי. אתם בעצם הצד המתנגד. מה הסיבות? קודם כל יש כמה וכמה סיבות שבגללם אנחנו מתנגדים לשירות הלאומי, אבל בגלל הזמן אני מקצר, אני אומר יש מישור פוליטי לעניין ויש מישור כלכלי, למרות שהם קשורים אחד לשני. במישור הפוליטי אנחנו אומרים א', שהקונטקסט של השירות הלאומי הוא קונטקסט צבאי, הוא קונטקסט פוליטי, למרות שהמסגרת שלו היא מסגרת חברתית. באיזה מובן זה צבאי? אם אנחנו חוזרים קצת אחורה, כי הוא נבע משם, הוא נבע מהקונטקסט הצבאי והביטחוני. אם אנחנו חוזרים לשם, אנחנו רואים שוועדת לפיד היא זו שהתחילה, ובסעיף ב' של ועדת לפיד שישב בה אנשי שב"כ ואנשי המוסד, אני צריך להשתכנע שאנשי המוסד והשב"כ רוצים להגיד לי איך להתנדב. אז שם הם אומרים בסעיף ב' שהממשלה תעודד את הרחבת גל ההתנדבות, השירות אני קורא לזה, כך שיכלול גם מסגרות ביטחוניות נוספות, כמו צבא וכמו ביטחון פנים. ההטבות שהוא מקבל הוא הטבות של חייל משוחרר. גבי אשכנזי ב-2009, דצמבר 2009, מצהיר ששירות לאומי לכולם, בכנס בפומבי, אומר שירות לאומי לכולם, מתוכם מבחר צה"ל את החיילים. אותו דבר יצחק אהרונוביץ' גם ב-2009, החלטת הממשלה 2017, גם בסעיף ב' שלה אומרת שהממשלה תעודד את הרחבת הגל של ההתנדבות. בוא נצא מנקודת הנחה זה רק בקונטקסט הצבאי, יש גם כך שמתנים את החובות והזכויות, גם בוא נצא מנקודת הנחה שיוציאו את השירות הזה מהמסגרת הפוליטית ויהפכו את זה למשהו יותר אישי, למעין מחויבות אישית. גם אז תתנגדו לעניין? אני אומר, זה תלוי בקונטקסט. עכשיו את שואלת אותי, אם הקונטקסט הוא יהיה יותר ברמה של מחויבות אישית, משהו שהוא לא במסגרת פוליטית, שהוא משהו כמו תרומה לקהילה. אם החברה הערבית פותחת פרויקט כזה ויוזמת לפרויקט כזה, אז ברור שאנחנו נתנגד לזה, כי אנחנו עושים את זה. גם לפני בכלל שחשבו על השירות הלאומי, בלדנה הוקמה ב-2001 רשמית, וב-2000 התחילה לעבוד. היו כמה פרויקטים שהם התנדבותיים, ולא חיכינו שהממסד יבוא ויכתיב לנו באיזה צורה אנחנו צריכים להתנדב פשוט. אז יש את הפרויקטים האלו. העניין הוא ששמים את השירות הלאומי בקונטקסט של התנדבות, והוא לא ככה. קודם כל זה לא התנדבות, הוא מקבל שכר חודשי, אז זה לא התנדבות, בואו נתחיל מזה. זה שירות של המדינה בשכר חודשי. האם אתם מייצרים איזושהי אלטרנטיבה לאותם צעירים, או שפועלים ליצירת אלטרנטיבה? זה תלוי איך את מפרשת את המילה אלטרנטיבה. אנחנו אומרים משהו שהוא מקביל לשירות הלאומי שאתם כל כך מתנגדים לו. אנחנו לא צריכים לשירות הלאומי על מנת לעשות אלטרנטיבה. יש לנו אלטרנטיבה שזה התנדבות ללא שכר, בזהות וטיפוח